ועידת ברלין. ועידת ברלין הייתה ועידה שהתקיימה מ-1884 עד 1885 בעיר ברלין בקיסרות הגרמנית, במטרה להסדיר את המרוץ האימפריאליסטי ביבשת אפריקה. חלק מן הדברים שהושגו בוועידת ברלין היו סיכומים טריטוריאליים, איסור בינלאומי למסחר בעובדים, ההסכם המשותף להמשיך לפתח את אפריקה ועוד. המדינות העיקריות שהשתתפו בהסכם היו גרמניה, בריטניה, צרפת, אוסטרו-הונגריה, ארצות הברית, איטליה ועוד. האימפריאליזם שינה את אפריקה בהרבה מובנים, אך אחד מהבולטים ביניהם היה מבחינה תרבותית. במהלך האימפריאליזם ביבשת אפריקה, מדינות אירופה שינו לגמרי את דרכם של האפריקאים, בדתם, במאכלם, בלבושם ובשפתם. עד היום הרבה מדינות אפריקאיות מדברות שפות אירופאיות בגלל ההכרחה של המדינות האירופאיות שכל תושבי המדינות שבבעלותן ידברו בשפה של המדינה הכובשת ולא בשפה המקומית. כיבושן של המדינות האפריקאיות בין השנים 1881 ועד 1914